הטביע מטוס חיל האוויר המלכותי הבריטי את הספינה העות'מאנית השריה במימי הכנרת. סביב שמה של הספינה התרופה נקשרו במרוצת השנים אגדות על אוצר מטבעות זהב מסתורי של השלטון הטורקי שהיה על סיפונה ושקע במצולות. האוצר האבוד מעסיק בעשורים האחרונים לא מעט חוקרים והרפתקנים ישראלים שצללו לעומק הכנרת במסע בעקבות האגדה. האם אחרי 100 שנה נמצאו סוף סוף המטבעות שנעלמו? אלי לוי בתיעוד המיוחד מתחת למים. בעומק של 10 מטרים בחלקה המזרחי של הכנרת שוכן כבר 100 שנים בדיוק השריד האחרון מהקרבות שהיו מסביב לאגם במלחמת העולם הראשונה. סירת הבנק הצף הטורקית שהוטבעה כאן על ידי מטוס קרב בריטי ב-25 בספטמבר 1918. אמיר, מה אנחנו יודעים על הסירה הזאת? שריה עוד שימשה בנק לממשל הטורקי. הטורקים פחדו לשים את הזהב והכסף שישימש כמשכורות לחיילים הטורקים בארץ ישראל על הקרקע מחשש לשודדים, ולכן שמו אותה על הסירה. הסירה הייתה מפליגה בערב למרכז הכנרת, וככה נמנעו מגנבה. הדיבור סביב סירת הבנק הטורקית החל כבר בשנות ה-50 הראשונות, כאשר ענף הדייק באגם החל להתפתח, והדייגים הטבריאנים, כמו אלה מעין גב וגנוסר, לא הבינו מהו העצם התת-קרקעי שקורע להם את רשתות הדייק, פעם אחר פעם, דווקא בשטח הכינון של דייגי האמנון, המבוקש כל כך, גם בקרב התיירים הרבים שמגיעים לאזור האגם. אמיר, אתם צוללים 10 מטרים מתחת לכנרת, מאוד עכור, מאוד חשוך, גם מאוד מסוכן. בעצם אנחנו לא רואים כלום, אנחנו מגששים את דרכנו אל הסירה. עידו היה הראשון שגישש ומצא את הסירה. עידו מותח לנו חבל חיים, כורך אותו סביב הסירה, ואנחנו מצלמים, מתקרבים ומצלמים. אנחנו לא רואים הרבה, עשינו סיבוב של 360 מעלות סביב הסירה, צילמנו אותה, ובעצם את רוב הדברים היפים ראינו בחדר העריכה, מאחר והראות בכנרת היא לא יותר מ-10 סנטימטר. בתוך שלדת המתכת השקועה מצאו הצוללנים פריטים ששימשו את החיילים הטורקיים, חרבות וכידונים שנשמרו 100 שנים בשל העובדה שמדובר במים מתוקים, וגם הכיתוב של שמה של הסירה, השריה, מטבעות כסף טורקיות או אוצרות זהב לא נמצאו כאן, מה שרק מעצים שוב את האגדה, כי האוצר האמיתי עדיין חבוי עמוק בקרקעית. ככל שאנחנו יודעים, הספינה שימשה כמעבורת של אנשים וסחורות על הקו שבין צמח לטבריה, בזמן השלטון העות'מאני בארץ. לאורך השנים נקשרו אליה הסיפורים שדיברו על בנק צף או מטבעות של החיילים העות'מאנים שנשברו על גבי כלי השייט. אני אישית, באופן אישי, לא בטוח שזה העניין, אבל אם יש שם זהב, אנחנו נמצא אותו. 100 שנים עברו, כבר הגעתם אליה, כבר צילמתם אותה. למה למעשה אנחנו לא שולפים אותה מהכנרת ומציגים אותה אולי במוזיאון בטבריה, אולי בעמק הירדן? הייתה מחשבה להוציא את הספינה, אבל ממה שאני הבנתי, הספינה שקועה עמוק בבוץ, והיא במצב שהיא תתפורר אם מישהו ינסה להרים אותה, אבל זה צריך להשאיר לגופים מקצועיים. חיים חצב, עיתונאי לשעבר, מדריך סיורים בטבריה שכבר 10 שנים חוקר את ההיסטוריה של העיר והאגם שמסביבה, טוען שבסירה הטורקית בכלל לא היה אוצר. חקרתי את העניין וגיליתי שהאוצר הטורקי הובל על ידי עגלה רתומה לשתי פרדות שהיו שייכות לזליג גרשוני. באים אליו טורקים, אומרים לו, תן לנו את העגלה, תן לנו את הפרדות, אנחנו צריכים עכשיו לנסוע לגשר בנות יעקב, והם מעמיסים עליו קופה ענקית, והוא נוסע. למעשה מה שאתה אומר, שכל האגדה הזאת סביב הבנק הטורקי, הבנק הצף הטורקי, היא לא נכונה. היא לא נכונה, בוודאי שהיא לא נכונה, כי יש מחקרים, ועובדה גם, שאחרי שצללו לשם 4 או 5 פעמים, גילו בסך הכל איזה חרב חלודה. האוצר היחיד שאז היה בטבריה, היה בבניין השריה, בבניין הממשל הטורקי, ושם יש הכל, רק לא מטבעות טורקיים, בדיוק. רק לא זהב, רק לא אוצר. רק אוכל, רק אוכל, הטבריאנים היו רעבים. ואז פשוט מאוד באים ואומרים, הנה, הטורקים הלכו,
יש לנו קצת אוכל. העיסוק מחדש סביב הסירה הטורקית המוטבעת הוא חלק מתעשיית אוצרות ואולי גם אגדות שהולכת ומתפתחת מסביב לאגם בשנים האחרונות ועשויה למשוך לכאן עוד ועוד תיירים מכל קצוות העולם. כאן כולם יודעים כי ככל שמפלס המים ימשיך לרדת, כך יהיה יותר קל למצוא את האוצרות שאולי חבויים בקרקעית כבר מאות ואלפי שנים. לפי דעתי, הזהב היחיד באמת שאפשר למצוא פה עדיין, תקח לך מגלה מתכות כזה, תסתובב איתו פה, לאורך החוף שאתה רואה אותו, שהוא נסוג, תמצא פה ושם איזה טבעת זהב, אולי איזה... גורמט. אולי איזה גורמט. שנפלו למתרחצים. בדיוק, שנפלו למתרחצים. אולי איזה גורמט. טוב, אחרי שכבר...